ערב טוב, בוגרי מחזור ל"ט העיקרים, מר ראש המועצה פטר וייס, דוקטור יצחק יוחנן מנהל מחלקת החינוך, הורים, אורחים, צוות יקר, ערב טוב לכולם. נפגשנו לראשונה לפני 6 שנים, כשהגעתם נרגשים וקטנטנים לכיתה א' בבית ספר שדות. בגרתם והייתם לנו אתגר. לא רק לימדנו, גם למדנו, וההפריה ההדדית תרמה לכם ולנו כאחד. בהיותכם בכיתה ד' חווינו יחדיו את תהליך איחוד בתי הספר, שדות ואיילון, ובמהלך משותף בחרנו את שם בית הספר והסמל שלו. גיבשנו את חזון בית הספר המאוחד ויצרנו תוכניות ייחודיות כגון תוכנית ילדה, הגינה הלימודית, תוכנית הקיימות, תוכנית מורשת ותרבות ישראל, שגרירי מפתח הלב, מצוינות במוזיקה, ספורט, אנגלית ואומנות, הגזר הוא ירוק ועוד ועוד. במסגרת תוכנית חותם הבוגרים חוויתם בשנה זו למידה משותפת עם תלמידי שכבת ד' במטרה להפיק מדריך למטייל ברחבי המועצה האזורית גזר במלאת לה 60 שנה. תהליך הלמידה המרתק אפשר שיח משתף ופורה בנושא יישובי המועצה ובחירת אתרים מיוחדים למסלולי טיול ובילוי. במהלך הדרך הבנו עד כמה המשימה מורכבת וייחודית. בחודש האחרון התייעצנו עם גורמים שונים והגענו למסקנה כי המלאכה לא הגיעה לסיומה. עלינו לבדוק בשטח את כל ההמלצות לטיולים ולמקומות המומלצים ולהוסיף פרטים נחוצים נוספים. לפיכך התוצר שהפקתם יצא בגרסה של טיוטה ראשונה למדריך. הוא יהווה חומר למידה לשכבות שתעסוקנה בנושא. כולי תקווה שנצליח להפיק את המדריך בשנת הלימודים הבאה ולתעד את כל מסע הלמידה שעברנו. אתם, מחזור ל"ט, הטבעתם את חותמכם בתהליך מכובד זה. בנוסף, חנכתם את תלמידי שכבת א' במסירות ובאחריות הראויים לשבח. במהלך שנה זו חוויתם למידה מגוונת וערכית ששיאה התבטא בחידון מורשת ותרבות ישראל. הפגנתם ידע עשיר, בגרות, הקשבה וחברות שמעידים על הדרך שעברתם ועל הערכים שגדלתם לאורם. בשנה חשובה זו, בה זכה בית ספרנו בפרס חינוך מחוזי באיכות ובמצוינות. תודתי לכל תלמידי השכבה על המצוינות שבכם, הנתינה, היוזמה ותחושת גאוות היחידה שזרעתם בשדותינו. תודה מיוחדת לצוות בית הספר, מחנכות, מורים מקצועיים, מורות השילוב, סייעות, יועצות, פסיכולוגים, מנהלות המכלול, מירי, דבי ואופרה, ורד המתאמת הארגונית, ולצוות המנהלה, מזכירות אבות הבית, על ההשקעה המרובה והעשייה המיטבית בכל התחומים. אשרי שזכינו. תודה למר פטר וייס, ראש המועצה, ולאיציק יוחנן, מנהל מחלקת חינוך, על ראייתם החינוכית ובחינת צורכי בית הספר, ועל השקעת המשאבים המרובים שזכינו להם בשנה זו. פיתוח המנהלה, פינות פרטניות, מרחבי למידה, חצר משחקים, כן, מגיע מחיאות כפיים. וכולי תקווה שעוד היד נטויה לפרויקטים חשובים נוספים. לרחלי גרינמן, אחראית בתי הספר, על השקעתה בתחום הזהב ובכל בקשה ויוזמה שחלמנו עליה. תודה ליו"ר הורים, ליאור כרמל, על השותפות האמיצה, ההקשבה ופיתוח יוזמות המקדמות את הגשמת החזון הבית ספרי. תודה על האמון והרצון להיות שם מתי שרק נדרש. תודה בשם כל משפחת שדות איילון.
תודה לכל ההורים הפעילים בוועדות הפעילות על שעות רבות של השקעה ושל עשייה מיטבית בשדותינו, שדות איילון. מחזור ל"ט. אני מאמינה בכל אחת ואחד מכם. אני בטוחה שבעזרת כוח הרצון, עם ארגז הכלים שרכשתם במהלך שנות לימודיכם, עם מטען הערכים החברתיים שספגתם ובאמונה בעצמכם, תוכלו להצליח ולטפס מעלה בהמשך דרככם החדשה בקריית החינוך. ולכם, הורים יקרים, הורי תלמידי המחזור, תודה שנתתם בנו אמון. תודה על השותפות בדרכנו החינוכית. אני מאחלת לכם שתרבו אושר והצלחה בהמשך המסע המאתגר עם ילדיכם. אני לא יכולה שלא להזכיר במעמד זה את המסע שכולנו חווים עכשיו עם משפחתו של גלעד שליט. מסע התקווה, וכולי תקווה עם כל האנשים, הקהל הרב שיושב כאן, שאכן משפחתו של גלעד תצליח להחזיר את בנה הביתה. אמן. ולסיום, תודתי והערכתי מקרב הלב לצוות מחנכות שכבת ו' שאכן עמלו מאוד מאוד קשה. הרכזת חני כהן גרון ומנהלת המכלול עופרה כהן. השנה, בזכות לידתה של דינה, ההפקה הייתה עוד יותר קשה, ואכן עמדתן במשימה בצורה מדהימה, ותודה לכולם. תודה לסיוון, לדינה, למורות לאומנות זהבה וסיגל, לאלכסנדרה מורה למוזיקה, לאתי נימני על הכוריאוגרפיה. אני מבקשת לא לשרוק. לכל הצוות שהגיע לחזרה הגנרלית אתמול, ולכל הצוות שתומך מאחורי הקלעים, ליובל אב הבית ולמיכאל שפורש השנה מעבודתו, ברכות. לקרמלה המזכירה על ניהול התקציב והזמנת כל החומרים שחלמנו, לאביבה ולרחל המזכירות על כל עזרה שנתבקשתן. לכולם ערב מהנה. תודה.